היי, אז אנחנו חוזרים עכשיו לאלגברה, ובטח אתם שואלים למה אני כל הזמן אגרד. ניסיתם פעם לגדל זקן? זה משהו נורא, נורא, אני חייב להתגלח כבר. בקיצור, אלגברה, משוואות, אם נעלם אחד צריך לגלות את X. בואו נראה, אתה לא צריך את הדף הזה. אם אומרים לי דבר כזה, X ועוד 5 שווה 10. מצא את X. מה אני צריך לעשות בעצם? אני צריך לדאוג לכך ש-X'ים יהיו באגף שמאל, מספרים יהיו באגף ימין, והכל יהיה בסדר. אל תשכחו שאנחנו מדברים פה על מוזניים. אם אומרים לי שהאגף הזה שווה לאגף הזה, זאת אומרת הם על מוזניים. אם אני רוצה להוריד מזה משהו, אני חייב להוריד גם מזה משהו, ואני רוצה להוסיף לזה משהו, אני חייב להוסיף גם לשני משהו. אוקיי? את אותו משהו. אז בואו נראה, אם אני רוצה להישאר כאן רק עם X'ים, מה אני צריך לעשות? יפה! להיפטר מ-5. זאת אומרת, אני צריך להוריד 5 מאגף שמאל. אבל זה לא מספיק, כי אז המוזניים יראו ככה. אני חייב להוריד 5 גם מאגף ימין. איך עושים את זה? מאוד בקלות. X ועוד 5, אמרנו שזה לא טוב, אנחנו רוצים להוריד 5, שווה ל-10... וגם לא אנחנו נוריד 5 כדי שהמשוואה תישמר. 5 פחות 5 זה 0, נשארנו עם X שווה 5 פחות 10 פחות 5 שווה 5. X פה, מספר פה, זו התשובה. X שווה 5. איך אנחנו נבדוק את זה? נציב במשוואה. במקום X נרשום 5. במקום 5 לא נעשה שום דבר, נשאיר אותו. שווה 10. 5 ועוד 5 זה 10? שווה 10. אם 10 שווה ל-10, סימן שהצלחנו. בואו ניקח עוד תרגיל. X פחות 30 שווה 20. אמרנו שאני רוצה להישאר רק עם X'ים באגף אחד, ומספרים באגף שני. אז אם יש לי פה מינוס 30 ואני רוצה להעיף אותו, אני צריך להוסיף 30 כדי לאפס אותו. אז אני מוסיף 30. מה יצא לי? X פחות 30 ועוד 30 שווה ל-20. האם זהו? צודקים. אם הוספנו 30 לאגף אחד, השמאלי, אנחנו חייבים להוסיף 30 לאגף הימני. מה קיבלנו? 30, מינוס 30 ועוד 30 זה 0. נשארנו רק עם X שווה 20 ועוד 30, 50. זו התשובה. בואו נבדוק את עצמנו. במקום ה-X נציב 50. 50 פחות 30, כמובן שאנחנו מציבים פה, כן? שווה 20. בואו נבדוק. 50 פחות 30, 20. שווה 20. אחלה. אנחנו בדרך הנכונה. ניקח עוד תרגיל. שלוש כפול חמש ועוד שש ועוד איקס שווה ל-20. מה אנחנו צריכים לעשות? קודם כל, פותחים סוגריים. פותרים בתוך הסוגריים. 3 כפול 11. ועוד X שווה 25. 3 כפול 11 זה 33. ועוד X שווה 25. מה אמרנו? שאנחנו לא רוצים להשאיר פה מספרים, אנחנו רוצים רק את X. אז את מי אני צריך להוריד? את 33. ויש לי 33 פחות 33 ועוד X שווה 25. זהו? צודקים. אם הורדנו 33, חייבים להוריד גם פה. נשארנו עם X שווה... כמה זה 25 פחות 33? יפה. 8. מינוס 8. בואו נבדוק.
נציב. 3 כפול 5 ועוד 6 ועוד 8 שווה, סליחה, פחות 8, x יצא לנו מינוס, שווה 25. 33 פחות 8 שווה 25. הבנתם? מצוין.